בחמישה למאי? יום הולדת של רפי! ארבעה למאי זה היום, אבל בעוד חצי שעה יש לנו חמישה למאי יום הולדת לרפי, רפי! רפי שחוגג יום הולדת בעוד חצי שעה ובעוד שבוע בדיוק יהיה לנו יום הולדת גם לאמנון מלצר, חבר'ה. יש לנו עוד שבוע שלם, שבוע שלם יש לך עוד... אז איפה? תיקח עוד יין, מה יכול להיות? מה יש? בוא בשבוע הבא. אוקיי, אז חבר'ה, לרפי ולאמנון, מזל טוב ליום ההולדת שחוגגים בעוד חצי שעה ועוד שבוע. היום יום הולדת. סצנה, יפה, כולם. היום לרפי ולאמנון. היום יום הולדת. היום יום הולדת לרפי ואמנון. חג להם שמח וזה להם פורח. חג להם שמח. היום יום הולדת לרפי ואמנון. מזל טוב, מזל טוב. סביר מאוד.